מקרה שני. אתה עומד במשרד שלך ושוב מחייך כמו טיפש. עבר שבוע מאז החקירה של מר רופרט. אתה זוכר שלמחרת קראת בעיתון שהוא הסתבך עם החוק בעסקת סמים ונשלח לכלא. משהו בחלק הזה מציק לך. באותו היום ניסית לחפש את המלצרית הרגילה למראה, אבל לא הצלחת למצוא אותה. ניסית גם לחזור אל אוליביה, או האישה שאמרה לך שקוראים לה אוליביה, אבל היא לא ענתה לך, ואחרי כמה ניסיונות החלטת לוותר. למרבה ההפתעה, מאז אותה חקירה פנו אליך הרבה אנשים באופן פתאומי, בבקשה לעזרה בחקירות. רק אתמול פתרת 3, או אולי אפילו 4 מקרים שונים. ועכשיו יש לך 2 מקרים שפנו אליך לגביהם אתמול. מה תעשה? ארתור, תסתכל על הפתק שעל השולחן. הפתק הזה היה מודבק לך הבוקר לדלת. הכנסת אותו למשרד שלך ואתה מנסה להבין במה מדובר. על הפתק כתוב באותיות גדולות, יש להם את מספר הטלפון שלך, תשנה אותו. לפתק הזה אין שום מוען. ארתור, נסה להבין למי נתת את המספר שלך. טוב, זה לא כזה קשה. אחרי הכל, הלקוחות מגיעים אליך בעזרת המספר שלך. בכל הפרסומים שלך מופיע המספר שלך, כך שהרבה אנשים יכולים להשיג אותו. אין לך מושג מי יכול לדעת את המספר שלך ולנצל את זה לרעה, אבל לשנות אותו זה בלתי אפשרי. וגם אם תשנה, תצטרך לפרסם את המספר החדש, ואז לא באמת שינית משהו. ארתור, תתחיל לעבוד על המקרים שלך. אתה פותח את המזוודה שלך. בפנים יש פרטים על 2 מקרים שהתחלת לעבוד עליהם אתמול. יש לך מקרה אחד על נער ומקרה אחד על נערה. ארתור, תעיין בפרטי החקירה של הנער. שמו של הנער הוא בובי סנדרס, נער בגיל תיכון. אמא שלו פנתה אליך אתמול בבקשה שתמצא אותו. הוא לא חזר הביתה כבר כמה ימים, ואמו מודאגת לחלוטין. היא כבר פנתה אל בית הספר שלו, אל החברים שלו, ואפילו אל המשטרה. איש לא היה יכול לעזור לה. היא אמרה שהיא באה אליך אחרי שקיבלה המלצה ממישהו, שאמר לה שאתה מומחה לבעיות מהסוג הזה. בזמן האחרון, כולם אומרים לך משהו כזה. אלה הפרטים שיש לך על בובי, שקיבלת מאמו. הוא ילד טוב מאוד, והוא מקפיד להודיע לאמו כל פעם שהוא עוזב את הבית. דבר שרק מדאיג אותה עוד יותר. הוא אוהב לשחק משחקי וידאו, אם כי לאמו אין הרבה כסף לקנות לו את המשחקים השווים ביותר. הוא אוהב להיפגש ולשחק עם חברים, אם כי אמו מכירה מביניהם רק מעטים. הציונים שלו בבית הספר הם מעל הממוצע, אבל הוא לא נחשב לתלמיד מצטיין. כששאלת את אמו אם הוא הזכיר לה משהו מיוחד לפני שהוא נעלם, היא נזכרה שהוא אמר שיש לו בכיתה תלמיד חדש מעניין, והיא הציעה לו שאולי יארח לו חברה. ארתור, תיצור קשר עם החברים של בובי. אתה מנסה ליצור קשר עם כל החברים של בובי שאמא שלו מכירה. דיברת עם ההורים של כולם, ולהפתעתך הרבה קיבלת תשובה דומה מכולם. גם הם לא ראו את הילדים שלהם כבר כמה ימים. משהו מאוד מוזר קורה פה. ארתור, תאחד את התיקים שלך. זה רעיון לא רע. יש דמיון בין 2 המקרים, אז קיימת האפשרות שהם קשורים אחד לשני. אתה מסתכל על הפרטים של החקירה השנייה כדי לראות אם זה אפשרי. מדובר בהיעלמותה של נערה צעירה, בשנת לימודיה האחרונים בבית הספר התיכון. שמה הוא רייצ'ל אדמס. גם במקרה הזה פנתה אליך אמא בבקשה למצוא אותה. אבל יש כמה פרטים שונים בינה לבין בובי. קודם כל, הם גרים במקומות אחרים בעיר, ולומדים בבתי ספר שונים. על פי מה שראית, היא באה מבית עמיד בהרבה מהבית של בובי. בנוסף, הם בגילאים שונים, היא גדולה יותר ממנו. חוץ מזה, שמת לב שכל החברים של בובי שגם חסרים, כולם בנים. זה יכול להיות פרט חשוב. אבל יש עוד הבדל משמעותי, והוא מסקרן אותך מסיבה אחרת. התאריך בו הם נראו לאחרונה. בעוד בובי וחבריו כולם נעלמו בימים האחרונים, רייצ'ל נעלמה לפני שבוע, באותו יום בו הייתה המסיבה של מר רופרט. חוץ מזה, אמא שלה אמרה שהיא נעלמה אחרי שהלכה למסיבת יום הולדת של מישהו מהכיתה שלה. אז יכול להיות שהיא לא קשורה למקרה של בובי, אבל אתה עדיין לא יכול לשלול את האפשרות. ארתור, תיצור קשר עם שאר המוזמנים למסיבה. לרוע המזל, אמא של רייצ'ל לא מכירה את החברים שלה, ולכן היא לא הייתה יכולה לתת לך את המספרים שלהם. תצטרך למצוא את הטלפונים שלהם בדרך אחרת. ארתור, צור קשר עם הנהלת בית הספר של בובי. אולי תוכל לשאול את ההנהלה מה הם יכולים לספר לך בנושא ההיעלמות של בובי והחברים שלו. אתה מתקשר אל המספר של מנהלת בית הספר ושואל אותה אם תוכל להיפגש איתה ולדבר איתה בנושא. היא מוכנה להיפגש ואומרת שאתה יכול לבוא למשרדה מתי שאתה רוצה. ארתור, לך למשרד מנהלת בית הספר של בובי. אתה הולך אל בית הספר שבו בובי לומד וניגש אל משרדה של המנהלת. לפני שנכנסת, המזכירה אמרה שהמנהלת אמורה להגיע בעוד כמה דקות. בינתיים אתה מחכה במשרד. ארתור, תרחרח בסביבה ותראה אם אתה מוצא משהו חשוד. אתה מרחרח במשרד המנהלת.
לא מצאת שום דבר חשוד. באמת, למה אתה מבזבז את הזמן ככה? ארתור, חכה בסבלנות עד שהמנהלת תגיע. אתה מנסה לעשות את זה, אבל לרוע המזל המנהלת בדיוק נכנסת לחדר. באמת, כמה לא מתחשב מצידה. ארתור, שאל את המנהלת מה היא יודעת על הילדים שנעלמו. קודם כל, אני רוצה להודות בפניך שבאת לטפל בבעיה. לא רצינו לערב בנושא את המשטרה, וניסינו לפתור את התעלומה בעצמנו. אני שמחה שאחד ההורים פנה אליך. בקשר לילדים שנעלמו. נעלמו 6 ילדים. כולם מאותה הכיתה. מה אני יכולה לספר לך עליכם? כולם בנים. על פי מה שהבנתי מהמורה שלהם, כולם היו חברים טובים, אחד של השני. אחד מהם הוא תלמיד חדש בבית ספר, והקבוצה של התלמידים שהתענו לעזור לו להתאקלם התגבשה מאוד. הם הפכו לסוג של חבורה. יכול להיות שהם הסתבכו במשהו כשהם הסתובבו יחד? אינני יודעת יותר מזה, בבקשה, תמצא אותם מהר. ארתור, תבקש את הפרטים של ההורים של כולם. המנהלת נענית לבקשה ומביאה לך רשימה עם פרטיהם של ההורים של כל הילדים שנעלמו. ארתור, תיצור קשר עם ההורים להשיג כמה שיותר פרטים. אתה עומד לעשות את זה כשאתה מבין שדיברת עם כולם. הם אותם הורים שאמא של בובי הפנתה אותך אליהם. הם האנשים שגרמו לך להבין שיש פה בעיה של... לא רגע, לא דיברת עם כולם. יש כאן שמות שלא ראית לפני כן. ג'ון ומרתה סמית. ההורים של רד סמית. איתם לא דיברת עדיין. נראה שרד הוא אותו ילד חדש שהמנהלת הזכירה. ארתור, צור קשר עם ההורים של רד. יכול להיות שההורים של רד יוכלו לעזור לך. לא דיברת איתם עדיין, אז זה יכול לעזור לך. אתה מבקש מהמנהלת לחכות בזמן שאתה מדבר איתם. שלום. היא אומרת לך. אתה מציג את עצמך ומסביר לה את המצב. אתה מתחיל להרגיש מסוחרר מסיבה כלשהי. כן, תודה רבה. אומרת גברת סמית. אני אשמח אם תוכלו למצוא את רד שלי. אתה לא לגמרי יודע למה, הראש שלך מתחיל לכאוב. אתה שואל את מרתה אם היא יכולה לספר לך איזה מידע שיוכל לעזור לך. אולי איפה רד יכול להיות. בטח, אני חושבת שהוא אוהב ללכת באופן פתאומי, הסחרחורת וכאב הראש שלך נעלמים כלא היו. מחובר. אנא ודא שחייגת מספר מדויק. הקול שמדבר אליך הוא לא הקול שדיבר איתך רגע אחד קודם לכן. הוא קול מוקלט. קול שעונה כשאתה מחייג מספר לא נכון. המספר שחייגת איננו מחובר. אנא ודא שחייגת מספר מדויק. הקול חוזר על דבריו שוב ושוב. אתה בסדר? שואלת המנהלת. אתה נראה מעט חיוור. ארתור, תגיד למנהלת שמשהו מוזר קורה לטלפון של גברת סמית. על מה אתה מדבר? שואלת המנהלת. תן לי את הטלפון. אתה מושיט לה את הטלפון והיא מתחילה לדבר. שלום? גברת סמית? הכל בסדר? היא אומרת. לא יודעת. הוא אמר שהמספר התחלף באמצע. את שמעת משהו? נראה שהמנהלת מצליחה לדבר עם גברת סמית. אני מבינה. יכול להיות שהייתה בעיה של כיתה באמצע השיחה והוא לא שמע אותך? בסדר. אני אחזיר לך אותו. בסדר. כן. להתראות גברת סמית. אל תדאגי. הוא ימצא את הבן שלך. אני בטוחה. המנהלת מנתקת את הטלפון ומחזירה לך. אני מצטערת, היא הייתה צריכה ללכת, והיא לא יכלה להמשיך לדבר, אבל ברגע שהיא תחזור הביתה, היא תשמח לעזור לך. שאלת איפה רדי יכול היה להיות? הבנתי מהמורה שלו שהוא והחברים שלו היו אוהבים להסתובב באזור התעשייה הישן. אז יכול להיות ששם יהיה איזה קצה חוט לגבי המיקום שלהם? הבעיה היא שעד עכשיו אף אחד לא העז ללכת לשם. ממה שהבנתי, בימים האחרונים התחילו שם מלחמת טריטוריות בין כנופיות פשע. כולנו חששנו שהילדים נפגעו במלחמה הזו, אבל כולם מפחדים ללכת לאזור הזה בשביל לעשות משהו. והאנשים באזור הזה של העיר לא ממש בוטחים במשטרה, ולכן שוב אני שמחה שאתה כאן כדי לעזור לנו. ארתור, תסתכל על רשימת השיחות שלך. משהו מאוד מוזר פה. אתה מסתכל לראות אם משהו משונה קורה. השיחה האחרונה הייתה לטלפון של גברת סמית. אתה לא רואה שום דבר משונה במספר. לפני כן יש שיחה עם המנהלת. ולפני כן השיחה עם ההורים של שאר הילדים ואמא של בובי. אלו כל השיחות שהיו לך היום. שום דבר לא נראה משונה. המספרים נראים בסדר גמור. ארתור, תתגנב למקום שהמנהלת הזכירה. אתה מתגנב לאזור התעשייה הישן. ההתגנבות הייתה מפרכת וקשה. היו לך הרבה מכשולים שונים ומשונים, הכוללים שומר אכזר, כלב פרא, מחסום וגדר תיל. מי שזכה לראות את הפעולה הזו ממש בר מזל. ועכשיו הצלחת להתגנב פנימה טוב, זה ממש לא נכון. המקום נטוש. אין פה אף אחד, ואין שום סיבה בעולם לשמור על המקום הזה. אתה ממש היית רוצה להתגנב לכאן, אבל לא הצלחת. פשוט באת לכאן.
בזמן שאתה מסתובב אתה שומע רעש של צעדים מתוך הסמטה הזו. ארתור, תסתתר ותעקוב אחרי המתרחש. אתה מסתתר מאחורי הארגז, בלי להסיר את עיניך מהסמטה ממנה נשמעים הצעדים. היית שמח אם היה לך איזה מכשיר מעקב משוכלל, אבל לרוע המזל אין לך. הצעדים מתחזקים יותר ויותר, ועוד רגע מי שלא הולך שם יצא החוצה. מתוך הסמטה יוצאת קבוצה של נערים. אחד מהם פונה אל השאר ומתחיל לדבר. בסדר בחורים, ננוח כאן בינתיים. המידע שקיבלתי אומר שהכחולים נמצאים לא רחוק מכאן. הפעם סוף סוף נראה להם מה זה. נראה שהם חברים באחת מהכנופיות שהמנהלת הזכירה, אם כי הם צעירים יותר ממה שחשבת. אז ננוח 5 דקות, ואז נצא מפה ונלחם בהם. כן, קוראים כל הנערים. ארתור, עקוב אחריהם בחשאיות. אתה מתכנן לעשות את זה, אבל הם לא הולכים מפה. נראה שהנערים מתכננים להישאר כאן לכמה דקות. כמו שאמר הבוס שלהם, אתה מתחיל לפחד שהם יראו אותך. ארתור, שלוף את האקדח כנגד המנהיג למקרה שתתאפס. לרוע המזל, אין לך אקדח. לא הצלחת לחדש את הרישיון שהיה לך בעבר. כל מה שיש לך זה את צרור המפתחות הזה. ארתור, תרים את המקל הזה להגנה. אתה מושיט את ידך, לאט, לאט, כמעט שם, לעזאזל, הם רואים אותך. ארתור, תגיד להם שאתה חדש בחבורה שלהם. הם מתחילים לצחוק בקול, והמנהיג מתקרב אליך. מצחיק מאוד, הוא אומר. אני חושב שהייתי זוכר אם הייתי מצרף לחבורה שלי סבא כמוך. סבא? זה מעליב, אתה לא כזה זקן. מי אתה חבוב? היי חבר'ה, הוא במקרה אבא של אחד מכם או משהו כזה? לא, עונה הילד עם השיער הצבוע. לא מכיר אותו. אולי זה אבא של אחד הכחולים? מציע הילד עם הסרט על השיער. כן, בטח הכחולים ירדו לרמה של לשלוח את אבא שלהם, אומר הילד עם הכובע האדום. רגע אחד, משהו בילד הזה? ארתור, תהמם את המנהיג שלהם עם המקל. אתה מתכוון לעשות את זה, אבל ברגע שהוא רואה אותך מתחיל לזוז, המנהיג דוחף אותך לאחור. תקשיב סבא, הוא אומר, אין לי מושג מי אתה, אבל אל תחשוב שאתה תוכל להביס את האדומים. הבנת? עכשיו תתחיל לשפוך. מי אתה ומה אתה רוצה? ארתור, תסביר להם שאתה חושב שאחד מהם הוא הילד האבוד. כן, עכשיו כשאתה מסתכל מקרוב, אתה רואה שהילד עם הכובע הוא בובי, הילד האבוד. ויכול להיות ששאר הנערים הם שאר הילדים האבודים. אתה מסביר להם שאתה לא יודע מי הם הכחולים, אבל שאתה כאן כי אמא של בובי, אתה פונה אליו בשמו, ביקשה ממך לחפש אותך. שטויות, אומר המנהיג. אמא שלי? למה חיפשה אותי? שואל בובי. אמרתי לה שאני אחזור מאוחר היום. היא סתם מודאגת, אומר המנהיג. אתה מסביר לילדים שההורים של כולם מודאגים מאוד, ושכדאי שהם יחזרו הביתה. אבל למה? שואל הילד עם המעיל האדום. לא נהדרנו להרבה זמן. ארתור, תיזהר, יש שם מישהו עם אקדח. אתה קולט פתאום שמישהו הגיע מאחורי הנערים עם אקדח שלוף. מיד אתה מזהיר את הנערים. הבחור החדש הולך ישר לכיוון המנהיג של החבורה. כל הנערים, וגם אתה, מאוד מבועלים. אבל דווקא המנהיג לא ממש מבועל. הוא נראה די כועס. מי אתה? הוא שואל את הבחור שהצטרף. האיש הזה נראה לקראת סוף גיל ה-20 שלו. זה אחד הכחולים, קורא הילד עם השיער הצבוע. יש לו אקדח, זה לא פייר. כחולים? שואל האיש החדש בקול כועס. בן אדם טיפש. מה בדיוק גורם לך לחשוב שאני אחד מהכחולים? מי אתה? חוזר המנהיג בכעס. באתי לקחת אותך אדום, הוא אומר. והייתי שמח אם היית אומר לי איפה כחול. הילדים מתחילים למלמל בינם לבין עצמם בבלבול. האיש פנה אל המנהיג אדום, רד. יכול להיות? אני לא הולך לגלות לך, תגיד לי מי אתה, אומר המנהיג. ארתור, תתקרב אל האיש עם האקדח. אחרי שנרגעת מההלם, אתה מתקרב אל האיש עם האקדח, מנסה להרגיע אותו. אין לך מושג מי הוא ומה הוא רוצה, אבל אתה מסביר לו שאין שום סיבה שמישהו ייפגע. שתוק, הוא אומר לך. אין לזה שום קשר אליך. אתה לא אחד מהאדומים או מהכחולים. המשימה שלי היא לחפש את האדום והכחול ולכלוא אותם. באתי לכאן כי אני אוהב את הצבע האדום יותר, וגם בגלל שמשום מה אנחנו לא יודעים איפה כחול. הוא נעלם לנו. רגע, מה זאת אומרת נעלם? ידעתם איפה הוא עד עכשיו? שואל המנהיג. זאת אומרת שהוא נעלם? זה מה שאמרתי חבוב. אומר האיש עם האקדח, ואז חוזר אליך. בכל מקרה, אין לי מושג מי אתה, אבל אתה בכלל לא קשור רגע אחד. המחסום שלך שבור. מי אתה? איך שברת את המחסום שלך? רגע אחד, אתם יכולים להסביר לי מה קורה כאן? שואל בובי. מי אתה? למה אתה רוצה לקחת את רד? למה ההורים שלנו מודאגים כל כך? זה לא היה חלק מהמשחק רד. מה קורה פה? ארתור, תשאל אותו על מה הוא מדבר. אתה מבקש מהאיש שיוריד את האקדח ויסביר על מה הוא מדבר לפני שהוא שואל שאלות עליך. להפתעתך הרבה, הוא מוריד את האקדח. אז ככה, הוא מתחיל, ונראה שהוא מתלבט מה לספר ומה לא. טוב, נתחיל באדום ובכחול, בסדר?
לא שזה עושה אותו יותר טוב מכם, אבל הבחור האדום הזה פה הוא לא בן אדם. אני לא יודע איך הוא היה רוצה לקרוא לעצמו, וממש לא אכפת לי. אולי אתם הייתם קוראים לו שד? לא יודע. בקיצור, הוא ואח שלו, הכחול, הם צמד של יצורים שניזונים מעימותים. כנראה במקום שממנו הם באו, הם היו גורמים למלחמות בין קבוצות שונות של בני אדם, וזה היה נותן להם כוח. אבל כשהם הגיעו לכאן, הם הבינו שהם לא יכולו לעשות מלחמה קלאסית בעיר הזו, אחרת הם היו מגיעים לחדשות והיו נתפסים בקלות. לכן הם החליטו להוריד את הרמה של המלחמה למלחמת כנופיות. הם הקימו את שתי הקבוצות האלה, האדומים והכחולים, וגרמו להם להילחם אחד בשני. מאז שהוא חטף את הילדים האלה, הוא ואחיו רק התחזקו. בסופו של דבר נשלחתי לכלוא אותם, כמו שאמרתי. אבל הכחול נעלם לנו. אני לא יודע איפה הוא עכשיו. אתה שומע את הילדים המבולבלים ממלמלים ביניהם. הם לא מאמינים למה שהאיש אומר. לכלוא אותי? שואל המנהיג. היית מת, אני לא אתן לך. האיש משחק עם האקדח שבכיסו, דבר שמשתיק את המנהיג. את האמת, לא אכפת לי להרוג אותך. בן אדם או לא, אני שונא אותך בכל מקרה. אז כדאי לך לשחק יפה, באמת שלא אכפת לי אם מישהו ייפגע. ובכל מקרה, אתה רק נחלש כל עוד אתה ואחיך לא יזמים עימותים בין הקבוצות. אני מאמין שאתה תמות בכל מקרה, בעוד יום, יומיים, בלי פעולה. הוא חוזר לפנות אליך. עכשיו, מה עוד אתה רוצה לדעת? בא לך לדעת מי אני, מי שלח אותי? מה דעתך על זה? אני אגלה לך אם אתה תספר לי איך ומתי נשבר לך המחסום. ארתור, תגיד לבובי שוב שעליו לחזור הביתה עכשיו. אתה מנצל את העובדה שאין שום מקנח שמאיים על אף אחד ומחליט להגיד לבובי ולשאר הילדים לחזור הביתה. לא אכפת לי, אומר הזר, אני לא צריך להרוג אותם. נראה שמאז שהוא שם לב למחסום שלך, מה שזה לא יהיה, הוא מסכים לך לעשות מה שאתה רוצה. אבל האדום נשאר פה, הוא מוסיף בסוף. אבל הילדים לא זזים. אני לא מבין מה קורה פה, שואל בובי. למה ההורים שלנו דואגים לנו? מה זאת אומרת שדים? בבקשה, תסביר לי. ארתור, תסביר לילדים שהם נעלמו לשבוע, ושהם התבגרו בכמה שנים במשך השבוע הזה. אתה מחליט לספר להם את זה, אבל לא מזכיר את העובדה שהם התבגרו, כי זה פשוט לא נכון. הם נשארו באותו הגיל כמו שהיו קודם לכן. אתה אפילו זוכר שאתה אמרת בעצמך שהם יותר צעירים ממה שחשבת שיהיה הגיל של חברי הכנופיה. רגע, שבוע? שואל הילד עם הסוואטשרט. לא עזבנו את הבית הבוקר? בזמן שאתה מדבר עם הילדים, האיש שהגיע מתקרב אל המנהיג. לא, רגע, אומר בובי. זה באמת היה שבוע. איך לא שמנו לב שעבר כל הזמן הזה? זה חלק מהכוח של האדום הזה, אומר האיש. הוא יכול לגרום לאנשים שהוא בוחר לעימות שלא ישימו לב שעובר הזמן. אז כל המשחק הזה היה סתם? שואל הילד עם הסרט על השיער. והדאגנו את ההורים שלנו סתם? אני חושב שבכלל לא בא לי לדעת את האמת, אומר הילד עם השיער הצבוע. אני רוצה לחזור הביתה. כן, אומר בובי. ההורים שלנו מודאגים. ארתור, הסיפור של הזר כל כך פנטסטי שהוא לא יכול להיות שקר. תאמין לו. זה מה שתכננת לעשות. לא חשבת לפקפק פה בכלל. כל הילדים הלכו, כנראה רצו לחזור הביתה. היחידים שנשארו הם המנהיג והאיש שהגיע, שתופס בכתפו של המנהיג שלא יברח. יופי, עכשיו כשכל הילדים האלה הלכו, תוכל לענות לי על השאלות, אומר האיש. איך נשבר לך המחסום? מתי? ארתור, יכול להיות שהמחסום הזה קשור לסחרחורות שהיו לך? אתה שואל את האיש אם יש קשר בין המחסום שהוא הזכיר לסחרחורות שהיו לך בזמן האחרון. סחרחורות? יכול להיות. אני לא הכי בקיא בעניין של המחסום, אבל לא זכור לי שיש תופעה של סחרחורת. יכול להיות שזה אומר שהמחסום שלך נשבר מזמן בלי ששמנו לב לכך. עם הזמן הוא בטח מתחיל להתאחות, אבל לא לגמרי. ואז כשאתה נחשף לדברים שהמחסום אמור לחסום, חלק נכנס וחלק לא. אולי זה מה שגורם לסחרחורות שלך. אם זה המצב, כנראה שכבר לא יהיו לך סחרחורות, כי כרגע המחסום שלך שבור לגמרי. ארתור, תשאל מה קרה עם אמא של רד ואיך יש לו בכלל הורים אם הוא שד. אתה נזכר בשיחה המוזרה שהייתה לך בטלפון עם אמא של רד ומחליט לשאול על זה. לא נראה שהאיש יודע לענות לך, כי הוא מסובב את רד לכיוונך ואומר לו לענות לך. רד נראה שהוא לא רוצה לענות, אבל אחרי רגע הוא נאנח ועונה. הייתי צריך הורים בשביל בית הספר. אז יצרתי אשליה לאנשים רגילים שיש לי הורים, ונתתי מספר לא מחובר לבית ספר. אני לא יודע למה אתה יצאת מהאשליה. זה בטח בגלל המחסום, אומר האיש. זה מראה שהוא באמת לא היה שבור לגמרי, ולכן לקח לך טיפה זמן לצאת מהאשליה. אבל איך עשית את האשליה הזאת? ולמה היא קשורה למחסום שלנו? מה הולך פה? רד מסרב לענות. ארתור, תברר למה שהאיש יהרוג את רד, הוא יכול פשוט להחזיר אותו למקום ממנו הוא בא. טוב, תראה, אומר האיש שמתחיל לאבד סבלנות. זה לא שאני צריך להרוג אותו. אנחנו לא יכולים להחזיר אותו למקום ממנו הוא בא, כי אין לנו מושג מאיפה הוא בא.
לי אישית לא אכפת להרוג אותו, אבל ההוראה שלי הייתה להביא אותו ולכלוא אותו. ארתור, שאל את רד איפה רייצ'ל אדמס, שנעלמה לפני קצת יותר משבוע. אולי אחת הכחולים? אין לי מושג, הוא עונה. לא לקחנו בנות לקבוצות. אני מעולם לא שמעתי את השם הזה. כנראה שהמקרים לא קשורים אחד לשני. ארתור, ברר מה המוטיבציה של האיש. האם הוא שומר על בני אנוש משדים כמו רד? אתה מסתקרן לברר מה המטרה של האיש הזה. הוא אומר שהוא קיבל הוראות, אז הוא בטח חלק מארגון כלשהו. מי הוא? מה המטרה של הארגון? אתה גם רוצה לדעת מה העניין עם המחסום שהוא הזכיר. אתה עדיין לא מבין מה זה אומר מחסום, ומה קרה אחרי שהוא נשבר. יש לך הרבה שאלות לשאול את האיש, ואולי אחרי שהוא יענה לך, תוכל להסביר לו מה קרה למחסום שלך. אתה עומד לשאול אותו את כל השאלות האלה, כשהטלפון שלך מצלצל בפתאומיות. ארתור, ענה לטלפון. אתה מוציא את הטלפון מהכיס, ועומד לענות לשיחה. הצלצול כנראה טיפה הפתיע את האיש ששחרר את רד. נראה שרד שם לב לכך. היי, חכה! לעזאזל. רד בורח. אוי, לעזאזל. אני אמצא אותך, סבא. אל תדאג. קורא לך האיש, בעוד הוא רץ לרדוף אחרי רד. ארתור, ענה לטלפון. אתה עונה לטלפון. בעבר השני אתה שומע קול של אדם שאינך מכיר. והוא מציג את עצמו בשם מאט ארסקין. סוף מקרה שני.